רופא של הספורטאים והסלבס בישראל, הוא נחשף כאן וחושף את הסוד, איך באמת אפשר לרפא מחלות ופגיעות, ואיך הוא מנע עד היום מהספורטאית הפרלימפית להיפצע. הנה כאן פסקל לידו. ובכך היא ממשיכה להתחרות באולימפיאדות, וגם צפויה לעשות זאת בטוקיו. קודם כל בהצלחה. בוקר טוב, דוקטור יצחק דרימר, והספורטאית הפרלימפית פסקל ברקוביץ'. היי, בוקר טוב. בוקר אור. אני רוצה להגיד לך שאני השתהיתי, אוי, עד כדי כך, שקראתי בתחקיר שהדוקטור פה מטפל בשיטת הקוונטים. כן, אני קראתי את התחקיר ולא הבנתי, הוא הבין. רפואה קוונטית, רבותיי. עכשיו, תורת הקוונטים מדברת על דברים שאי אפשר להסביר בפיזיקה הרגילה. האם כך? נכון. אז בפיזיקה הרגילה לא, אבל הפיזיקה הקוונטית עצמה בעצם מספרת לנו שאנחנו עשויים מאנרגיה ומידע, אנחנו יצורים וירטואליים. ואם זה כך, אז אנחנו צריכים לדעת איך לנהל אנרגיה, כי אנחנו אנרגטיים בכל אספקט של חיינו. אתה מבין שאם אני נכנס עם הילד לרופא ילדים ויש לו נזלת ירוקה, והוא אומר לי שהילד שלי וירטואלי, וגיע קצת משם. נכון, אז עכשיו, אם אתה תיקח את עצמך, אתה בערך 50 טריליון תא. זה מה שעושה בן אדם. אמרתי לך שיש. 50 טריליון תא. יש עליך. בדיוק. כל תא שלך הוא 100 טריליון אטומים. כל אטום הוא 99.999 אינסוף מידע ואנרגיה. כלום כמעט חומר. ואתה באגרגציה של כאילו חומר. אוקיי, רגע, אני עוצרת אותך. איך זה קשור לדלקת בדרך? בדיוק, אז לדלקת בדרך. תיאורטית. אני אומרת, בוא נוריד רק את ה... אבל אם אומרים שיש משהו ויראלי, זה עוזר לך יותר, זה... לא, אז עכשיו, אם אתה מקוונן טוב, לא תהיה חולה אף פעם. מה זה מקוונן טוב? מקוונן זאת אומרת שהרדר שלך, הרטט והתדר שלך, או הרדר שלך, המילה שפיתחתי, אם זה מכוון כמו שצריך, לעולם לא תהיה חולה. בכל רגע נתון, הגוף שלכם מלא בחיידקים, וירוסים ופנגסים מכל סוג. זאת אומרת, אתם נושאים כל פוטנציאל למחלה כמעט. נכון. אבל אתם לא מפעילים אותה אם אתם מכווננים. איך מכווננים אדם? זה מה שאנחנו עושים. אוקיי. עכשיו, אנחנו אנרגיה ביולוגית שמכווננת אנרגיה ביולוגית. ושאנחנו עושים את זה, ואתה מגיע לפוטנציאל הניהולי הפנימי שלך, האנרגטי שלך, אתה לעולם לא חולה, ולרוב או לעולם לא נפצע. פסקל, היי, בוקר טוב. אהלן. את אומרת שבזכותו, את בעצם ממשיכה עם גוף חזק ואיתן להתמודד גם הרבה יותר מהגיל הסביר למקצוע שלך, שזה חתירה, נכון? קייק. כן, אני מתאמנת עכשיו לקראת אולימפיאדת טוקיו 2020, זו האולימפיאדה הרביעית שלי. כן. היום אני בת 52, המתחרות שלי חצי מהגיל שלי. וואו. ואני עושה את זה יפה מאוד, יש לי את רוב הסיכויים כן להתקבל לטוקיו ואולי לזכות למדליה. ואת כל זה אני עושה באמת בזכות זה שאני מטפלת בעצמי ומקשיבה לגוף שלי. מה למשל זה אומר להקשיב לגוף? להקשיב לגוף שלי זה בעצם להיות כל הזמן עם יד על הדופק ולהגיד, אוקיי, מה, איך אני מרגישה? זה נשמע אולי קצת סיסי כזה קצת, אבל אני ממש, ממש בקשב לגוף שלי, ושאני רואה שאני קצת יוצאת מאיזון, אני פשוט לא ככה תור אצל איציק דרימר שיושב פה, והוא אומר לכוון, אז זה נשמע מוזר, אבל לכוון. רגע, אני רק רוצה שנייה לפתוח פה סוגריים. רגע, אני רק רוצה לפתוח פה סוגריים. מה שאנשים ככל הנראה לא רואים כרגע בטלוויזיה, שפסקל איבדה את שתי הרגליים שלה בתאונת רכבת. כן, אפשר לראות. אם נורא בא לכם... הנה, זה הרגל שלי. אז זה לא סתם מדובר פה בספורטאית, מדובר פה לספורטאית עם כבוד גדול שהיא מתחרה, ועומדת לייצג אותנו, שזה כבר חשוב לומר. אבל זה... זה שאני רגליים בעצם בשבילי זה לא כל כך משנה, אבל אני כל כך רגילה לזה. אבל העניין הזה של באמת לשמור על עצמנו בצורה... אני עושה את זה כספורטאית ברמה הכי גבוהה, אבל אני חושבת שזה משהו שכל אחד צריך לעשות, מה שאני עושה ביום-יום. ואני עדיין לא מבינה מה דוקטור דרימר עושה. אז אני אסביר. אם אנחנו... לא, אנחנו לא עושים את זה. עושים את זה לעתים רחוקות גם כן, אבל... יש שלושה דברים יפרו אותך מהאיזון שלך. הדברים שאתה אוכל, הדברים שאתה חושב ואיך אתה מתנהג. שלושתם יביאו אותך, יביאו את המוח שלך, לניהול יותר כושל ויותר כושל, או... מה? הנה, מה שאתה חושב. חושב. מה שאתה חושב זה רגש. אז עכשיו, אם אתה מנוהל נכון, ואתה נניח שאוכל נכון, חושב נכון ומתנהג נכון, הרדר שלך, המוח שלך ינהל אותך כמו שצריך באופן מושלם, 2% דרך המחשבה שלך ו-98% תת-מודעי. אז אפשר לכוונן אותך על ידי מגע ספציפי,
להביא את זה לרמת יכולת הרבה יותר גבוהה, בלי שאתה מפריע. אז נוגעים בך עם אנרגיה ביולוגית, בגוף שהאור והמוח הם נגזרת אחת. האור מסך טאץ', מאוד מאוד משוכלל. ואתה יכול דרכו לשנות מידע דרך אנרגיה. ואז אתה מתכוונן לרמות כאלה שהמערך החיסוני שלך, המערך הגנטי שלך, המערך הפיזיולוגי שלך, הנפשי, רגשי, מנטלי וכימי שלך, מתקיילים, מתכווננים, וככה אתה שומר על הבריאות שלך בצורה משמעותית. אני יודעת שזה נשמע, זה נשמע, נשמע קצת... כן, קצת הוקוס פוקוס, קצת, הוקוס קצת פוקוס ניו אייג'. אבל זה מאוד ניו אייג', סבבה, ממש כאילו, אבל זה ככה, אני מטופלת רק בדיקור, ואני רואה רופא קונבנציונלי, רק שממש אני צריכה איזה מסמך, משהו. אני אוהבת כן, מה ההבדל בין רגע, זה לבין דיקור? רגע, אבל רגע. זה מאוד דומה לדיקור, זה מאוד דומה לשיאצו, וכל מה שקשור ללחיצות בנקודות מסוימות. ומה שהציג דרימר עושה, זה משהו שהוא, ברגע שאתה חווה את זה, אז אתה מבין שפשוט זה, פתאום זה, כן. זה. אוקיי, זה בעצם אומר שכל מטופל נדרש לטיפול שונה לחלוטין, אין פה מתכון אחד. נכון, עכשיו. המקלדת היא אותה מקלדת. הגוף, האור, המוח, אותה מקלדת. עכשיו, האינפורמציה תהיה שונה לכל אחד לפי הצרכים שלו. כן. לאה, מה את אומרת על מה שאת אומרת? מאוד קשה לי, קודם כל, אני בפליאה, ואני באמת משהו שלא ידעתי עליו, ומאוד מסקרן. מאוד קשה לי לנתק את עצמי בין הקטע, זה מאוד מכני, זה נשמע מאוד מכני, כאילו מעלים אותך כמו במבדק, ובודקים מה חסר לך במכונית. מאוד מכני. כיוון פרונט וברקסים, זה מאוד קשה. זה הפוך מזה, הפוך מזה. רגע, אמרתי, זה נשמע. ואת אומרת שזה הפוך מזה, קודם כל, אני בטוחה, כי אני רואה... אני רואה אותך, ואני רואה את הברק, ואני רואה את כל, כמו, כל העילה מסביב ואת כל הדרייב שיש. אני בן אדם שמאוד מחובר לרגש, ואם אני מנותקת, ואם אני עוצרת את עצמי מבחינה רגשית, אני גם פיזית לא מסוגלת. לכן, במה שאני עושה את הפילאטיס, אז זה חיבור של גוף ונפש, כי אני לא יכולה להיות עצורה. אבל פה זה הרבה יותר, זה כאילו ממש, אתה כאילו לוקח הרגש, והמצב הפיזי שלך, והמצב זה, ופשוט מפרק לגורמים, ובונה מין מכונית... ספורט, ממש, ככה אני רואה את זה, אבל עוד פעם אני אומרת לך, זה לי קשה, כי אני בן אדם ש... לא, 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 אני אעשה לך את זה יותר קל. זה הכל מחבר את הכל. כי אנחנו ישות שיש בה רגש, מחשבה, התנהגות וחומר. את מחברת את כולם. אתם צריכים להבין משהו חשוב. אנחנו עכשיו בעידן החדש של הרפואה. זו רפואה הבאה בתור. כרגע עוד אנחנו משחקים קצת עם חומר, כימיה, אבל הבן אדם הוא בן אדם של מידע ואנרגיה, והוא משתדרג לשם, והתודעה שלו עולה, ולכן אנחנו לא יכולים להישאר כל הזמן רק בכימיה. זה הדבר הבא, צריך להזין אותו לאט לאט לקהל שלנו, וזה ייתן את היתרונות שמשמעותיים ביותר, ביותר, כי פתאום את עולה לרמה תובנתית ויכולתית חדשה. דוקטור, אנחנו צריכים לסיים. יצחק דרימר, תודה רבה. פסקל ברקוביץ', תודה רבה על הדברים. תודה רבה.